מתרפקים פלסטינים שנעקלו מאדמתם ב-48 על הזיכרונות מהכפר מעלול, שתושביו גורשו בנקבה. הכנסייה היא אחד המבנים ששרדו בכפר שנהרס על ידי הצבא. אנחנו קשורים למקום הזה, לא רק מבחינה גיאוגרפית, אפילו מבחינת רגשות. זה כל כך רגשי, כשאנחנו באים לפה ואנחנו שומעים את הסיפורים מסבא וסבתא כל הזמן על איך חיו פה, איך הקשרים עם האנשים היו פה. כל הזמן סבתא מדברת על איך הם חיים בו, איך גדלו. בכפר הזה היה יחס מיוחד בין מוסלמים לנוצרים. היו שותפים בכל דבר. אם היה שמחה או היה אבל, היו מתחלקים בזה. כל חתן מוסלמי, השושבין שלו היה נוצרי, וגם ההפך, הנוצרי השושבין שלו הוא מוסלמי. אני מרגישה שגם יש משהו בגלל אמא שלי. אני אוהבת את הסיפורים האלה. אלא שהרומנטיקה נעלמת ברגע שאנחנו מתחילים להסתובב בכפר. כל הערימות האלה פה, אתה רואה ערימות, ערימות. זה הבתים הרוסים. לא היה כל העצים האלה. כל העצים הם נטעו אחרי 48 כדי להסתיר את שטח הכפר. זה רואים ועושים את זה בכל הכפרים העקורים. ב-48, ב-21 ליולי, פוצץ הכפר וכל התושבים הוגלו ליפיע ולנצרת, וחלק מהם ללבנון וסוריה גם. איבדנו את הכפר שלנו, את המולדת, את האדמות, את הבניין, וחל עלינו חוק מוזר. שקוראים לו חוק נפקד נוכח. נשארנו במדינה, נתנו לנו תעודת זהות, אבל אסור לחזור לכפר שלנו, לאדמות שלנו. כמו עווד, יש כ-300,000 פלסטינים וצאצאיהם אזרחי המדינה, שנעקרו ב-48 ועד עתה אינם מורשים לחזור לכפרם. הגירוש הביא אותם ליפיע ולנצרת, משם הם יכולים לראות את אדמתם, אך לא לשוב אליה. אני והאחים שלי, ודוד שלי, והבנים שלו, היום בערך 55 נפשות, על דונום אחד, קומות קומות, ויש לנו אדמות פה במעלול, שאפשר לחיות ואפשר לבנות על זה. למה לא? אני אומר, למה לא? הביקור בחג הפסחא במעלול, מהווה הזדמנות של פעם בשנה לשמר ולחזק את הקשר של הדורות הצעירים לאדמת משפחתם. כשאני רואה גם את הדורות השונים כאן, אני מלא תקווה שהנרטיב שלנו, הנרטיב הפלסטיני, עובר מגיל לגיל, וכך אנחנו גם שומרים על התקווה ושומרים על חבל הטבור הזה למולדת המקורית ולמאות היישובים שנהרסו. בעיניי הדבר המרתק זה השמחה. בדרך כלל בכל פעילות שאנחנו עושים לסמן את הנכבה או כל דבר שהיה ב-48, אנחנו עושים את זה בדרך מאוד כואבת ועצובה. והיום הוא סמל למשהו מאוד מאוד משמח, וגם אפשר לדמיין באמת את השיבה בדרך יפה וחיובית וטובה ואופטימית. אז הכל טוב ויפה. חיזוק הזיקה של הצעירים אל הכפרים מהם משפחותיהם נעקרו באמת חשוב. אך למרבה הצער, ההנהגות הפלסטינות משני צידי החומה לא מאמצות עדיין יוזמה כוללת לטיפול בזכות השיבה. יש מספר תוכניות של כמה עמותות להגברת המודעות לנושא, אך כרגע אלו הפעילויות היחידות הקשורות לחזרת העקורים. אם אנחנו מרבים בתוכניות האלה והן תוכניות לאותה מטרה, זה בעיניי זה טוב, כי יותר ויותר צעילים מהדור השלישי וגם מהדור הרביעי יש לנו עכשיו, הם יכולים להכניס לתוך התודעה שלהם את העניין הזה של השיבה. האנשים שהוגלו מהכפרים שלהם ונמצאים בתוך ישראל, לא פליטים מחוץ לגבולות, הם 300,000, ואנחנו חלק מהבעיה, חלק מהשלום. אנחנו מוכנים לדון במקום שיש כפרים או ערים יהודים, אנחנו מוכנים לחיות ביחד. איפה שאין ערים יהודים, כמו מעלול למשל, אנחנו מוכנים לחזור, וגם אנחנו לא פוגעים בטענה הבולשיט הזאת שאתם משנים את הדמוגרפיה.
نحن حيلك من إزراحي إسرائيل ونحن رسيم نمشيخ ليوت حيلك من إزراحي إسرائيل غصبا عن كل صهيوني بقول إحنا راجعين عمالون אז איך חוזרים למעלול? איך משנים את המצב הקיים? אני לא חושבת שהשינוי יכול לקרות בלי יהודים. הבעיה היא שהמיינסטרים לא מכיר בנקבה, והבעיה היא שהסיפור שמסופר מהצד שלהם הוא סיפור לגמרי אחר מאיך שזה מסופר אצלנו. אני בעיניי זה לא רק הכרה, זה הכרה וגם לקחת אחריות על מה שהיה כאן, על המעשים שהיו ב-48, צריך לקחת אחריות ולתקן. הכרה לבד זה לא יעשה את השינוי, אבל לפחות צעד ראשון, נכון.